נשמע דוד יחזקאל בן נעימה. רוח השם תנחנו בגן עדן. אלי בשרה. מי זה? אלי בשרה. יחזקאל בן נעימה? מי זה? דוד יחזקאל. אה, זה לא יודע. אני יחזקאל בן נעימה באמת. הרב, גם אלי בשרה. יפה בת מוזלי ודבורה בת חווה. נו, איפה החברות הקודמות? מה זה זה? תביא את הקודם, למה לא מביא להם את הקודם? לא, אם זה ככה בסדר, אין לחץ. אבותיי, אנחנו, הנה אמנון הגיע איתנו היום גם כן, ואנחנו מכבדים את אמנון, לכן היום אנחנו עושים סיום בלי אוכל. יש ביצים? אמנון, זה בסדר ביצים? אי אפשר לעשות, פעם יכולים לעשות ביצים על האש, יש דבר כזה? מים יותר טוב. אנחנו אתמול היינו צריכים לעשות סיום, אבל לא הגיעו ספרים חדשים. אתה רואה, היום מתחילים חדש. מזל בת חפצי, רוח השם תניחנה בגן עדן. אז עכשיו, היינו צריכים אתמול לעשות את הסיום, אבל לא הגיעו הספרים. טוב, בכל מקרה נשאל לנו הלכה אחרונה, ואני אמרתי, אם היינו עושים אתמול את הסיום, היה יותר טוב, היה תענית, לא יכולים להגיד. אבל הם דחו לי את זה בכוח להיום. אז טוב, נדחה להיום. אז אנחנו, יהיה לנו תשלומים, כן? נעשה את השלומים. עכשיו לא מתאים ללכת לעשות נסיעה, גם לא התארגנו גם כן, גם בשביל אוכל גם לא. בעזרת השם נעשה לזה תשלומים, בעזרת השם. טוב, אנחנו נשאר לנו עמוד פלא פלאות 99. זה טוב. עמוד 99. הלכה זין. היה כאן שתי דעות של איך. בנפן איסור לתוך איך אחת מהן. ואם ידוע... ואין ידוע... ואין ידוע לאיזה מטל, ואין באחד כדי לבטל איסור, ויש בשניהן כדי לבטלו שניהן, מצטרפות לבטלו, ולא עוד, אלא אפילו אחת בבית ואחת בעניין, מצטרפות. והוא עדין אפילו למאה במה דברים אמורים, כששניהן של אדם אחד, לפי שהכל הם של אדם אחד, עתיד להתערב. אבל אם הם של שני בני אדם, הם מצטרפות, אגב, יש מחפירים אותה אפילו אדם אחד, ואין להקל לצורך הפסק, יש להתיר באדם אחד ומיהו, ואין לו, לא אלא לאחר, כי ערבנו יחד, ואז, כבר מתבטל האיסור. טוב, שני גדרות של היתר. נפל לתוך אחת מהן, איסור, לא יודעים לאיזה גדרה נפל. אם היו יודעים, הוא אמר נכון, השאלה אם הבינו מה הוא אמר. אם היה פי 60 היינו מדברים בכלל? אם יש פי 60, לא מדברים. אז אם מדברים, זאת אומרת שאין פי 60. כי אנחנו, יש בעיה, הרי אם יש פי 60 נגמר, אין בעיה. אבל פה מדובר שיש לנו שני סירים. כן, אין פי 60 מהאיסור שנופל. ונפל לאחד מהם, ויודעים לאיזה נפל. אז מה הדין? לא.
יודעים, לא, יודעים לאיזה נפל. אז איפה שנפל, אין פי 60, נאסר, גמרנו. אתה זורק את הסיר הזה שנפל לאיסור שמה, יודעים. עכשיו, אנחנו פה מדברים שלא יודעים. זה שלא יודעים, במקרה הזה זה עוזר לנו. אין שכל, אין דאגות. לפעמים אם אין שכל יותר טוב. גם אביל מחריש חכם יחשב. כן, עכשיו נסביר. בשזה באנו להסביר את זה. אם אתה יודע, נאסר. אם אתה לא יודע, יש לנו אפשרות להתיר ולהסביר. למד לשולחו לומר... באמת צריך להתיר, לא צריך. אומר מרן דבר כזה. זה שבן אדם אחד וזה עלייה וזה בירידה, זה כאילו נתפתח. ומה הפירוש? זה מה שאני לא מבין. איזה מין? זה חידושים. נסביר, נסביר. עכשיו יש לך פה סיר. יש לך חתיכה שאין פי-60 בסיר מהחתיכה הזאת. נפלה. נפלה לתוך הסיר. גמרנו. אין פי-60. חתיכה של איסור. זורק. אין מה לעשות. אין לך מה לעשות. עכשיו, אם יש לך שתי סירים, נפלה החתיכה לאחד מהסירים. אתה לא יודע לאיזה. אתה לא יודע לאיזה, אבל בעיקרון, מה היינו צריכים להגיד? ששתי הסירים לא היו טובים. למה? כי אין באף אחד יותר מפי 60. עכשיו יש לך ספק. אז מה עושים? אז ככה. קודם כל תמיד למדנו. ואם לא ירדה בפעם, אם לא ירבב, לא מכיר. לא, לא מכיר. אבל אם עכשיו הוא לא ירבב. אתה לא יודע איפה זה. לא מערבב, הוא אומר. נכון, אתה לא יודע איפה זה. כשאתה לא ירבב, זה מותר. שאלה אם פה זה גם מדאורייתא או רק בדרבנן. מעניין. כמובן. טוב, אז בפשוט משנה זה רק יהיה מדין דה רבנן, זאת אומרת ככה. כשנופלת חתיכה לתוך הסיר, ואני לא יודע איזה סיר זה. זה שאני לא יודע מה זה עושה. תשמעו טוב את ההגדרה, אבל אני רוצה שתשמעו ותבינו את זה. מה זה עושה? כן, אבל מה זה עושה? מה זה עושה? זה שאני לא יודע, יש לי שתי סירים, נפל איסור לסיר אחד, אני לא יודע איזה. מה זה עושה לי? יפה מאוד. זה מכניס לי את שתי הסירים לספק. שומעים את ההגדרה? אם אני ראיתי לאיזה סיר נפל, אז הסיר הזה הוא נהיה ודאי שאסור, השני לא נכנס לכלום, אז אנחנו יודעים. רק הסיר הזה הבעיה, הוא מתמודד מול החתיכה, אין לו שיעור, נפסל. כשאני לא יודע לאיזה סיר נפל, ויש לי שתי סירים, אז מה נהיה? גם הסיר השני, שתי הסירים נכנסים לתוך הספק. ואז מה? יש בכל סיר פי 40. ביחד נהיה פי 80. כיוון ששתי הסירים נכנסו לספק, אני אומר יש פה פי 80 ואני מתיר. אבל איך זה יכול להיות? הרי זה שתי סירים נפרדים. אם ערבבת אותם, אם לא ערבבת מה? מה אתה עושה? ההלכה הזאת, הבית יוסף, הוא לא הביא לנו את הבית יוסף של ההלכה הזאת, כי אנחנו לא יכולים כבר יותר מדי לשגע אותו, אבל הבית יוסף מביא לזה ראיה מהמשנה בתרומות, ואומר שכיוון שכך המשנה אומרת, זה ההלכה. זה ההלכה. כיוון שזה דבר שעתיד להתערב, אני מעכשיו קורא לו שהוא כבר מעורבב. אבל איך זה יכול להיות? אתה מערבב את זה? לא, לא צריך לערבב.
אחד בבית ואחד בעלייה. מה התערב בבטן? מה? אוח, כשאתה... זה הכוון עושה, שמתערב... חכה, חכה, בוא תשמע. כשאתה מבשל שני סירים, יש לך עכשיו סיום מסכת, אתה מביא בשר ומביא גם סיר של אורז, אשפלאו, בסדר? אשפלו. מביא שני סירים. מה, אתה נותן למישהו אחד רק מהסיר הזה ולשני רק מהסיר הזה? לא, זה נקרא עתיד להתערב. אתה לוקח חתיכה מזה, חתיכה מזה, זה בן אדם אחד שהוא מבשל שני סירים בבית, כן, אמנון? כשאתם מבשלים שני סירים, אתה אומר מישהו, חצי המשפחה לוקחים רק מהסיר הזה, חצי המשפחה רק מהסיר השני, יש דבר כזה? לא. מה פתאום? כולם לוקחים משני הסירים. כולם לוקחים משני הסירים. למה אתה מבשל שתיים? אתה רוצה שתיים? לפעמים אתה מבשל כי אין מקום. אז זה גם כן, אז זה כבר אותו אוכל. אז זה עוד... אבל בעיקרון, גם אם זה... זה לא חייב להיות שזה בישלו אותו דבר, לא? זה בשר וזה אורז. אלא, כיוון שזה נקרא שאתה עתיד להתערב. אתה אוכל את שני הסירים ביחד, אתה מערבב את זה. זה לא צריך שאתה שופך סיר לתוך סיר, לא חייב להיות דבר כזה. אבל באדם אחד זה עתיד להתערב, הוא מבחינתו שאתה שואל היום, מה הכנו ארוחת צהריים? מה אתה אומר? אתה אומר או אורז או מרק? לא. אתה אומר אורז ומרק. זה ארוחת צהריים. זאת אומרת שזה הכל אוכל אחד, זה הכל דבר אחד, זה בן אדם אחד עתיד להתערב. אבל אם אין שלום ביניהם, אין אהבה ואחווה, יש פה שני אנשים, אוי ואבוי לך אם אתה תיגע בסיר שלי, באוכל שלי, ואוי ואבוי אם הוא ייגע באוכל של, ואחד ייגע באוכל של השני. אז מה? אז כל אחד זה בנפרד. אם כל אחד בנפרד, שניהם נאסרים, שמעתם? אם אין לך שלום בין חבר אחד, שניכם תלכו הביתה. כיוון ששניכם כל אחד לבד, אז אי אפשר, אז אין רוב. אני רוצה שיהיה לי פי 60. בכל סיר יש 40. אם אתה מצרף את הסירים, מחבר את הלבבות, נהיה 80. לא מעבר אותם, כל אחד נשאר ב-40. ונהיה לך כאן איסור, שניהם הפסידו, לא יכולים לאכול, הבנת? זהו, אפילו שהיינו ילדים היו אומרים מי שאוכל לבד לא רוצה להגיד. כן? טוב, כן? לא, נה הוא אמר לך. נו. אבל אחרי ששמעו ש... בגלל שאתם לבד. לא, זה לא עוזר. הם עכשיו... אמרה, בוא נהיה חכמים. אחרי המעשה. האם בבקשה תגיד את המקום? לא עוזר. אין חכם אחר מעשה. לא עוזר. זה כבר נאסר. הוא לא חיכה לך שאתה תגיד מה שאתה רוצה. הוא כבר נאסר. כן? עכשיו מבינים את זה מסברה או לא מבינים? מה אומר? מבינים? שמה? איפה? מהצד השני? כן, נו זה לפי... זה לפי מרן. הוא מסביר את מרן. הרמה מצריך שיערבו אותם ממש. אבל מרן לפי מרן לא. למה? אז כפי שאמרנו, קודם באדם אחד מרן כותב זה עתיד להתערב. אבל יש פה דבר וזה מה שהוא אומר. זה מה שהתחלנו עם זה. מה פתאום שאני אגיד, וזה שאלתם את זה בהתחלה ואמרנו שנענה תשובה בסוף. מה פתאום שאני אגיד שהסירים מתערבים אחד עם השני? אז מה? אפילו תשמעו טוב. אפילו אם זה אותו אוכל, כן? אתה רוצה לעשות 10 כוסות אורז. הסיר שלך מספיק רק ל-5 כוסות. אתה לוקח שני סירים. אז זה נקרא מבחינתך
בישול אחד. אבל זה גם לא מובן. אבל החתיכה שנפלה, איפה שהיא נפלה, אין פי 60. מה אתם יכולים להסביר? מי יכול, עכשיו אני רוצה להבין את זה מסברה, שיסביר לי, אפילו אותו אוכל, אבל עכשיו זה שני סירים, נכון? אפילו שאתה באמת רוצה בסוף להביא קערה ענקית, את שתי הסירים לשפוך בתוך הקערה. אבל מה זה מעניין אותי? עכשיו שהחתיכה נפלה, היא נפלה על הסיר הזה ואין פי 60. אז זה צריך להיות שזה נאסר. מה זה כל הסברות האלה? אתה רוצה לערב אותם, לא תערב אותם? מה זה מעניין אותי? מה אתם יכולים להגיד מסברה? מה פתאום אני בא ואני מתיר את זה? לא, זה בן אדם אחד, זה עתיד להסתרף, זה ככה, זה ככה, מה כל הדברים האלה? עכשיו נפל לפה חתיכה, יש פה פי 60, אין, איך אתה מתיר את זה? בדיוק, אין מקום, מה זה מעניין אותי? נכון, אבל עכשיו נפלה חתיכה, אבל עכשיו נפלה פה חתיכה, אין פי 60, זה נאסר, גמרנו, מה? מה זה מעניין אותי רציתי? עוד פעם, מה זה מעניין אותי? יודע, לא יודע, נפל פה בסיר הזה יכול להיות דן פי 60? זאת אומרת, שניהם. מה קרה? איפה הספק היום? מה? איפה הספק? אין ספק הזה. מה הדין שיש ספק? אין ספק, אתה אומר שאין ספק, תזרוק. נכון? אז למה אנחנו אומרים? אחד אומר ספק, אחד אומר לא ספק. איפה אתה נמצא? אבל אנחנו, מה אנחנו אומרים? לא. מחשיבים את הכל כאילו זה סיר גדול. למה? מה פתאום אתה מתחיל להגיד כאלה דברים? לא שמענו כזה דבר שאתה אומר, אני מחשיב את הכל סיר אחד. לא שמענו, איזה מין סברה זאתי. מה זה קשור? מה זה משנה? לא שמענו דבר כזה, זה חידוש הכי גדול שיכול להיות בעולם. איזה מין איזה חידוש זה? ככה מבטלים איסור? איפה שמענו דבר כזה שמבטלים איסור ככה? אז מה? בסדר, אבל החתיכה נפלה רק לסיר אחד. החתיכה נפלה רק לסיר אחד. זהו. בסדר, אתה לא יודע. אז נפל רק לסיר אחד? אז זהו, איפה שהיא נפלה אין 60. אז מה אתה יכול להתיר? אז אל תדע. מה זה מעניין אותי אם אתה יודע או לא? לזרוק. למה מרן אומר שזה מותר? אז למה מרן אומר שזה מותר? אני לא מערבב. בלי שאני מערבב זה מותר. איך זה יכול להיות? התשובה היא תשובה כזו. אנחנו אמרנו שאת כל הדין הזה אנחנו אומרים רק באיסור שהוא מדרבנן. ומה הפירוש? הסיר הזה, נגיד יש בו 2 ליטר. כמה החתיכה הזאת? 100 גרם. כשהחתיכה נפלה לתוך הסיר, מדאורייתא כבר התבטלה. חכמים צריכו 60. אז חכמים אומרים לך, כיוון שמדאורייתא כבר התבטל. יש לך היום פה 2 סירים, נכנס לך פה עוד ספק. אתה גם לא יודע לאיזה סיר. אתה גם זה של בן אדם אחד, זה עתיד להתערב. אני חוזר לדין הדאורייתא. פה אני יכול לסמוך ולומר, כיוון שמדאורייתא זה מותר, אז את החומרה הזאת של דרבנן, שצריכים פי 60, פה אני יכול לומר שכיוון שזה הרי אחר הכל אני לא יודע, והכל נכנס לספק, אני אומר שזה מתערב, כאילו שזה מעורב, ואז אני מתיר, אבל שוב פעם, רק את החומרה הזאת של 60 של דרבנן. וזה מה שהמשנה אומרת. כיוון שהתערבו, כיוון שזה עתיד להתערב והכל נכנס פה לספק, 2 הסירים נמצאים בספק, הכל מצטרף לאותו הספק ואני מתיר. רק תראו כמה שבן אדם יש לו אהבה ואחווה, כמה שיש רווח, כמה שזה טוב. סיום יפה מאוד, סיום בשלום בלי אוכל. כן? מה תעשה? תוך 10 דקות תכין להם אוכל? טוב, אנחנו נמשיך בעזרת השם עכשיו.
מה השעה? מה השעה? רגע, אני צריך לראות. רבע, 10:50. לא. לא, אי אפשר. כן, מה, אתה לא תספיק. טוב, תעשה מחר. מה ישלמו? אין בעיה, ישלמו לך. אני משלם הראשון, כמה אתה רוצה? כמה אתה רוצה? מחר אתה לא נמצא. אז מה אם אתה הולך לציון? באיזה שעה אתה הולך לציון? אז תלך ב-11. טוב. מה? שמו דף של 66 בהתחלה. איפה? תראה לי, איזה חוברת זאתי? חדש. חכה רגע. חדש. זה, רק זאתי טעות. כולם טובים. רגע, אבל השאלה אם זה לא חסר בסוף. לא, לא חסר. יש 66. כן, יש 60. אני בדקתי. אז את זה אפשר להוציא? בסדר, תוציא אותו. בוא נראה, זה טובים כולם? כן, הנה, ניקח. כולם טובים. אתה יכול לתלוש את זה. כן, אבל חייב להיות שזה מחובר בסוף, לא? אני בדקתי, יש את זה. מה יש בסוף אבל? 66. יש אז אני לא מבין. אז רק להוציא את זה. אבל איך זה יכול להיות? השאלה היא למקום אחר. רגע. לא. 132. אז בטוח שזה... זה כן. בטוח שזה יצא מחוברת אחרת ונכנס לזה. זה נגל 5. מה, אין פה 30? מה פתאום? 15. וואי, אני הולך, אז מחכה עוד חבילה שם. זה היה ארוז שני חבילות, 15, אני הבאתי אחד. אני אלך היום להביא עוד אחד, בלי נדר. אין בעיה, יבוא ביום מחר. עכשיו, לא מספיק לכולם? אז תקח, הנה עוד שני חוברות, קח. תתחלק. רגע, תן לי אחד שאני אגיד. לעילוי נשמת מרדכי בן אסתר, משפחת ראובן, רוח השם תנחנו בגן עדן, תחלק להם, יש לכולם. מחר, אני עכשיו... לא חשבתי שעשו שני חבילות, חשבתי יש בזה... כן, ודאי, תן לו שיקרא, זה הקדיש את החובר. טוב רבותיי, השתבח שמו לעד של הקדוש ברוך הוא שמביא לאדם את מה שהוא צריך בעיתו ובזמנו. אני השבת הזמנתי את מור אבי שיבוא איתנו לשבת, שיהיה בריא, שמעריך מה בטוב, והוא אמר לי בשולחן שבת, אמר לי חידוש קטן, אמר הרבה חידושים, אבל חידוש אחד, אמר דבר יפה, נאמר דבר בשם אומרו, הוא אמר שאומר, אמר את זה הרב לאו, הזקן. זה לא במקום מחר. מחר איזה יום? אתה חושב שאני לא יודע? רבותיי, מחר, כן, בשעה 10 עד 11, זהו, זה השעה, כן. בסדר, תגיד כמה אתה רוצה, עכשיו תגיד. כמה אתה צריך, הכל... לא יודע, מה שאתם רוצים. כמה עולה, הכל ביחד. כל אחד 20 שקל, טוב?
מה שתביא. חלבי, זה בעשר בבוקר, מה קרה לך? לא, לא חלבי. לא, לא, יביא הרבה דברים, מה שרוצה. מה הוא אמר גיסחר? חכה, גיסחי, אבא שלי. תכף אני אסביר לך. זה לא אבא שלך, זה לא... מי? החידוש. החידוש, מאבא שלי. מור אבי. אמר דבר כזה. הקדוש ברוך הוא אמר לבלעם, לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. מה פירוש? אומר רשי. אמר לו בלעם, טוב, בסדר. אתה לא רוצה שאני אקלל? לא אקלל, אבל אני אברך אותם. אומר רשי, משל אומרים לדבורה, לא מדובשך ולא מעוקצך. מה קרה אבל? מה בלעם הזה נהיה פתאום? הצדיק של העולם אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? אתה לא רוצה שאני אקלל? אני אברך. אל תעשה טובות. ומה הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תעשה טובות, לא צריך. למה? מה, אבל מה העניין בזה? מה זה הדברים האלה? מה כל העניין הזה? הוא אמר, זה פירוש אחד הפירושים. זה מה שהיה אצל לבן. אמר לרבקה, אחותנו, את היי לאלפי רבבה. לא, לא בגלל זה. עכשיו, אם היא הייתה מביאה, אם היא הייתה מביאה את 12 השבטים, מה היו אומרים? זה בגלל לבן. אוי ואבוי לנו. אז הקדוש ברוך הוא לא יכול לקיים את הברכה שלהם. זה שהם מברכים, זה נהיה רע. אז לכן, בכוונה עשה אותה עקרה, רק יצא קודם עשיו, כל ההשפעה של לבן נכנס בעשיו, ואז יצא לנו יעקב, ורק מיעקב יצא לנו 12 שבטים. אז יש פסוק, זה אמר לי את זה הסבא שלי, רבי יוסף מוצרי, עליו השלום. אמר ככה, אנחנו אומרים בפסוקים, הפסוק שנמצא פרשת כי תבוא, אומרים את זה, ויתן לך אלוהים איתה לשמיים במוצאי שבת, אנחנו אומרים גם את הפסוק הזה, ברוך תהיה מכל העמים. לא, מחילה, זה כתוב בפרשת עקב, אני טעיתי, לא פרשת כי תבוא, זה בפרשת עקב. ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך עקר ועקרה ובבהמתך. מה עכשיו נהיה, אם אתה ברוך מכל העמים, לא יהיה בך עקר ועקרה, ומה זה קשור? מה זה קשור? ברוך תהיה מכל העמים, ויהיה לך את כל השפע שבעולם. עכשיו, מה זה לא יהיה בך עקר ועקרה? אומר כמו לבן. לבן בירך אותם, ואז מה נהיה? צריכים לעשות אותם עקרה. אז הוא אומר, לא, אתה תהיה ברוך מכל העמים, אבל לא יהיה בך עקר ועקרה. שלא יהיה דבר כזה שיגידו בגלל שהם בירכו, עכשיו צריכים חס ושלום לעשות הפוך, כמו לבן. למה? איך יודעים? לבן זה השקר הכי גדול, הוא היה כולו שחור, איך קוראים לו לבן? כן? זה המציאות של השקר. כן, אומר, ראיתי אותו. להגיד להם את כל הרמאויות שלו, ואחד הוא לא, ואחד הוא טעה, הוא אומר, אוי, לא חשבתי על זה. טוב, אז עכשיו... בגלל שהוא כבר חשב לעשות את זה, טוב, זה ההקדמה לחידוש. עכשיו, מה החידוש שהוא אמר? הוא אמר דבר שמאוד מאוד כואב. הוא אמר דבר שמאוד מאוד כואב. הוא אומר, למה בלעם רצה לברך את עם ישראל? הוא אומר, כשאתה יודע שבן אדם מקלל, אז אתה יודע להיזהר ממנו. אבל כשבן אדם בא ומברך, הוא בא להתחבר אליך, ואז חס ושלום, הוא בא ועושה את הקלקול. מה באים פה אומרים לנו? בואו נעשה לכם יעדים של חרדים בתוך הצבא,
בואו תקחו תקציבים, בואו תהיו ביחד איתנו. ואז רואים את הארס והחורבן, כמה בחורי ישראל נופלים. אז עכשיו אומר הרב לאו, תשמעו, זה דבר ממש מצער, מצער, ממש דבר כואב. הוא אומר, כשבאו בשואה, רצחו ורצחו, אבל ראו שהעם היהודי אי אפשר לחלות אותו לעולם. כמה הם הרגו בשואה? 6 מיליון. מה הם עשו? אתם יודעים מה הם עשו? הם אמרו, עכשיו נתחבר אליהם. הם אמרו, עכשיו נתחבר אליהם. מה נתחבר אליהם? טוב, בסדר. בסדר, כן, בסדר. מה, אבל לא יודעים שאתה באמצע השיעור? זה בסדר, כן. ידעים שאני בשיעור. אמרתי להתקשר. כן, עכשיו, הוא אומר, מה הם עשו? הם אמרו עכשיו, הגויים בכל העולם, מה הם עשו? אמרו עכשיו, לא ניגע ביהודים לרעה. מה נעשה? נגיד להם, בואו, תהיו ביחד איתנו. רבותיי, תשמעו טוב מאוד. בשואה הם הרגו 6 מיליון, ומהשואה ועד היום הם הרגו יותר מ-40-50 מיליון. אתם שומעים מה הפירוש? הוא עושה, הוא אומר, תיקחו בחשבון הכי פשוט שיכול להיות, המדינה הזו, כמה אזרחים היה במדינה הזאת, כשקמה המדינה? 600,000. כמה יש היום? כמה? 6 מיליון יהודים, פי 10. 8 מיליון. זאת אומרת, בזמן הזה, מהשואה ועד היום, כמה האוכלוסייה של היהודים הכפילה את עצמה? פי 10, נכון? יפה מאוד. הוא אומר, בואו נסתכל עכשיו מה קורה בכל העולם כולו עם היהודים. הוא אומר, היה בזמן השואה, דוגמה, 1 מיליון, נשאר היום 1 מיליון. אותו המספר שהיה בשואה נשאר היום. מה קרה? אמרו ליהודים, בואו תהיו איתנו. בואו תהיו איתנו. מתחתן עם הגויה. היא מתחתנת, הגויה, הגוי לוקח יהודיה. נגמר. אומר, זה מפחיד לשמוע את זה. לכו תראו מה שקורה. אומר, היום היה צריך להיות לפחות עשרות מיליונים של יהודים בעולם. כמה יש? כלום. 14 מיליון. היה צריך להגיע לאיזה 100-150 מיליון יהודים בעולם. אם תעשה אותו דבר, מה זה משנה? אותו חשבון. מה קרה? התבוללות. מפחיד. עוד 100 מיליון יהודים היה צריך להיות לנו פה היום. ממש מפחיד. הוא אומר, זה לא תאור את העם, כי ברוך הוא, לא רוצים את הברכה שלך, לא להתחבר לגוי. אדם אומר, הוא עובד בבנק, הוא עובד בבנק, הוא פקיד בבנק, אבל לידו יש 10 פקידות, כולם גויות. אומר, אני לא רואה שהן מפלצות. מה יש? אני רואה אותם. פקחית, הכל, איזה הנהגות יפות. מה הבא שאני אתחתן איתה? מה אתה יכול להגיד? שיגאר אותה. רבותיי, אני מכיר רב, היה איזה מקום אחד בעולם, נסע שם, אמרו לו, יש קהילה, תחזק אותה. אומר, הוא בא לקהילה, אחד אחרי השני נשואים לגויות. הדבר הזה נורא והיום.
הם אמרו, כך הוא אומר, הם אמרו במקום להרוג אותם, הפוך, בוא נתחבר איתם, גמרו אותם. היה צריך להיות היום בעולם יותר מ-100 מיליון יהודים. מפחיד, מפחיד, רבותיי, זה מפחיד. זה ההלכה שאנחנו לומדים היום. זה מה שאמרתי. עכשיו אני יכול להבין. לא סתם הקדוש ברוך הוא בדיוק בא ואמר לי את ההלכה הזאת בשבת. עכשיו נוכל להבין מה אנחנו קוראים את ההלכה פה שאנחנו עכשיו קוראים. אסרו חכמים. תמיד היו באים ואומרים, מה הבעיה? זכר חתכת לחם. לא מבינים מה המשמעות של זה. אסרו חכמים לאכול פת של עממים עובדי כוכבים משום חתנות. מדאורייתא מותר. אבל חכמים ידעו את המצב, איך שזה נהיה. אמרו חכמים, אתה רוצה שהיהודי יישאר? לא יאכל פת עם הגוי. כן. רבותיי, אז איך אתה מסביר את זה? אתה מעבד אותה. לא לגמרי זה יחד. אתה לא מוכיח לא כתוב יחד או לא ביחד. יש הלכה ב', יוסי יקרא לנו הלכה ב'. תקרא הלכה ב'. יש מקומות שמקלים ולוקחים פת מנחתום העובד כוכבים. במקום שאין שם נחתום. בהצלחה. בהצלחה. ויש אומרים לי אפילו במקום בסדר, מצוין. ישראל מצוין, שר יש לו דבר. אבל אחת של בעלי בדים, אין שם מי שיורה בה להקל. ואם יאכל פת בעלי בתים, יבוא לסעוד אצלם. טוב, אז כאן, בסדר, הקדמנו את ההלכה הזו. אז עכשיו... היום נוסע להגיד משהו אחר. נו. במשפחה, יש אחר כמו ירד בבסים ונחל. וגם היינו פעם באיזה מקום שאכלנו, אני שם ביפת של גויים. אני לא אכלתי. אני לא מוכן לא אכלתי. אני שואלה כזו שעשו לו. אני לא אכלו אותך על ההלכה. מה אתה תזהר? אם אתה נועד, אתה תחשב בזה. זה ברור. הבן שלו כבר 3 שנים באוסטרליה, הוא עומד להתחתן עם זה. באוסטרליה ההתבוללות הכי גדולה. אמרתי לו, אתה עוד תחשב לי, קנדה. 3 שנים אמרתי. קנדה, באוסטרליה, בארצות הברית, בגרמניה, בבריטניה. מפחיד. הדבר הזה מפחיד. אין בעיה. אני מביא לך 60, פי 3. יום שלישי, פי 3. טוב, אז אני אספר לכם סיפור. יש סיפור ידוע, סיפור ידוע, שסיפרו אותו בלוויה של הרב דוד לוי. מאיפה הוא היה? לא, מה זה לא מזמן? לא, הרב דוד לוי היה הרב של החלבים, לא יודע איפה, אולי במקסיקו, אולי באיזה אחד המקומות בעולם, הוא היה שם הרב, כן? הוא למד בישיבת פורת יוסף, והרבנים אחרי החתונה שלחו אותו שם להיות רב, ו...
והוא היה שנים רבות רב שמה. הוא כשנפטר שלחו אותו לארץ, והיה במטוס בלי הכרה, כן? ובסוף איך שנחת פה בארץ נפטר. הרב דוד לוי, כך זכור לי. אחד המקומות אצל החלבים, אני לא זוכר איפה. אבל הוא היה צעיר. מה זה צעיר? אולי 60? זה כמה זמן? אולי בסביבות 10 שנה. הסיפור שהיה, איתו, הוא היה הרב של הקהילה, אבל אתם יודעים, הרב דוד לוי, כך אני זכור לי. הוא היה... לא. הוא היה הרב של הקהילה, אבל הוא היה עם העמך. מה הפירוש? לא. הוא היה... לא מארץ. היה מגלח את הזקן. נראה כמו כולם. אני זוכר פעם אמרו שהקהילה שם, עשו שם מגרש כדורגל, אמרו הרב ייתן את הבעיטה הראשונה. פתיחה. או, ובאמת הוא מאוד היה ביחד עם כל העמך, ואהבו אותו ושמעו לו כל דבר. הוא היה איתם. ירד לעם, כמו שאומרים. היה אצלו... גם שיטה. כמו הרב אליהו. יפה. אז תשמעו. רבותיי, תשמעו את הסיפור. אמנו, אתה לא לדבר. עכשיו דיברנו, חייבים להיות באהבה ואחווה, יוסי. עכשיו דיברנו. יום שלישי סעודה, די. טוב, רבותיי, תשמעו את הסיפור. סיפור ממש מפחיד. הוא אמר להם, אצלנו בקהילה, יהיה מה שיהיה, לא יתחתנו עם גויות. זהו. זה הדבר הכי קשה להגיד את זה בחוץ לארץ. הדבר הכי קשה. דרך אגב, ברוך השם, פה בארץ, זה נקרא שאין התבוללות בכלל. יש. איפה יש? זה כלום. אתה צריך לחפש. אתה צריך לחפש בנרות עד שתמצא מישהו כזה. עזוב. לא. אצלנו בארץ, פה, ברוך השם, אין התבוללות. אבל יש הרבה מנות שאומרות על זה לא... זה כמו... יש רחוב שלם, 50,000. על מה אתה... מה 50,000? די, עם השטויות שלך. אתה לא יודע. טוב, שמענו את השטויות שלך. די. די. זה נקרא כמו אונס, זה משהו אחר, עזוב. חטפו אותם. עכשיו, רבותיי, הוא הדבר הכי קשה לומר בחוץ לארץ, שאסור להתחתן עם גויות. אמר, אצלנו בקהילה, לא יהיה דבר כזה. והוא עמד על זה חזק. יהיה מה שיהיה. והיה צריך לריב כל הזמן. ממש, זה היה צריך לריב יום היה צריך לריב עם הקהילה ולא ויתר. אמר, אצלנו פה לא יהיה מציאות להתחתן עם גויה. היה אחד, אמר, אותי לא מעניין. ישרה בעיניי. הוא מתחתן עם גויה. הוא מתחתן עם גויה. החתונה שלו הייתה צריכה להיות ביום ראשון. הוא גם לא רצה לעשות את זה בשבת. אמר, יעשה את החתונה ב... רגע, אולי אני טועה. לא. החתונה שלו הייתה צריכה להיות בשבת. מחילה. מחילה. הוא אמר, הכי טוב יתחתן בשבת, היהודים לא יעשו לו גם בעיות. בקיצור, החתונה שלו הייתה צריכה להיות בשבת. כן, עם גויה הוא מתחתן. מה עושה? שבת חתן? לא. ידעו, לא השתתפו, מאיזה יהודים השתתפו? לא משנה. הוא קבע את החתונה, הגויה הזאת, זה קבע את זה בשבת. בואו תראו את הרב. מה יעשה עכשיו הרב? אמר בשום פנים ואופן, אמר זה שום דבר לא מעניין.
הוא מתחתן עם הגויה בשבת. טוב, מה יעשה הרב? בואו תראו מה זה חוכמה. בואו תראו מה זה חוכמה. הרב אמר לו, תשמעו, הרב אמר לו, נו רבותיי, הרב אמר לו, תשמע ידידי, אפילו מה שאתה עושה, אנחנו אוהבים אותך. אומר לרב, נו, אז מה הרב רוצה? אמר לו, שבת חתן, עלייה לתורה. אמר לו, אתה תבוא אלינו להתפלל בשבת בבוקר, תעלה לתורה, נשאיר לך, הכל בסדר. כן? הוא קבע את החתונה בשעה 12. הרב אמר לו, תבוא בשעה 10 תתפלל איתנו, בשעה 9, תעלה לתורה, ותלך, תעשה חתונה. טוב. הסכים. טוב, הסכים. בא הרב, העלו אותו לתורה. לא יודע. העלו אותו לתורה. רבותיי, אפילו סיפורים אתם לא יודעים לספר. העלו, רק שתדעו, אצלי סיפור זה אמיתי, אמיתי, אמיתי. אין מילה אחת שמדמיונות. העלו אותו לתורה, נגמר העלייה לתורה. הרב אמר להם, מהר, מהר, מהר להתפלל מוסף. אני צריך להתקדם בעניין. התפללו מהר. הרב תפס אותו אחרי זה, אמר לו, הרב, בוא רגע למשרד, אני רוצה לתת לך מתנה. בסדר, בוא נלך לחדר של הרב. היה בבית הכנסת שם, החדר של הרב. הכניס אותו לחדר, סגר במפתחות, הכניס את המפתחות לכיס. זה התחיל לריב שם עם הרב, כמעט והרג את הרב. ממש ככה. אמר לו, יתהפך העולם, אתה לא תצא מפה. נהיה שעה 12 ברבע, אמר לו, עכשיו אתה משוחרר. זה הלך לחפש את הגויה, עבר ליד הבית שלה, הוא רואה אותה בחלון, אומרת לו, לך יהודי מסריח, אני לא רוצה להתחתן איתך. אבל רבותיי, לא, זה הרב דוד לוי, אבל רבותיי, זה לא הסיום של הסיפור. בואו תשמעו את הסיום של הסיפור. עכשיו זה הסיום. סיפרו את זה בלוויה שלו. מי סיפר את זה? הרב שלום כהן, ראש ישיבת פורת יוסף עליו השלום, הוא סיפר את זה. אבל מה הוא אמר? אתם יודעים מה הוא אמר? שהיום אותו יהודי שהיה את הסיפור הזה איתו, כך הוא אמר, הוא נמצא פה בלוויה, אברך נשוי עם כמעט 10 ילדים. זה הסיום של הסיפור. זה הסיפור שסיפרו בלוויה שלו. הרב אבישי סיפר היום שלקחו אחד שרצה להתחתן עם גויה, שניטול ידיים. אמרנו להתפלל. אני הייתי בסיפור. כן? אז אברך, ממש אברך לכל דבר, הוא אומר, הוא נמצא פה בלוויה. כנראה שזה עלה לתורה כבר, זה שינה לו את ה... לא, הרב לא נתן לו ללכת. תפס אותו... לא, אחרי שאמרה לו, אני יהודי מסריח. גמרנו, היא לא רצתה כבר. מה, אתה קובע חתונה ואתה לא בא? אבל תראו את החוכמה של הרב. איך חשב על כזה דבר? אבל סיכן בעצמו. אבל איך חשב על כזה דבר? איזה רעיון? אם היה מרחיק אותו, היה גמרנו, לא היה יכול לעשות כלום. אבל הוא קירב אותו. נשאר איתו בתוך המשרד, לא נתן לו לצאת. דבר, כמה אנחנו רואים הדבר הזה, כמה צריך, כמה התורה אמרה, עם ישראל, עם היהודי צריך לשמור על עצמו. לכן באו חכמים וגזרו על פיתם. בזמנו גזרו על עוד דברים, גזרו על שמנם,
יש הרבה דברים שגזרו, חלק ביטלו. כנראה שבזמנם היה הרבה הרבה יצר הרע לדבר הזה. הקדושה היה, הסטרה אחרה הייתה רודפת אותה הרבה יותר. ולכן זה לא סתם שבן אדם חוטא, יש כוחות שמחטיאים אותו. היה קשה להתמודד, אז אחרי החכמים נתנו לנו עזרים. אמרו, אל תתחבר אליהם, לא תתחבר אליהם, יהיה לך יותר קל להתגבר על זה. כן? בזמנם היו מתחתנים הרבה הרבה עם גויות גם כן. הנביא מעיד על זה, שכשעזרא הסופר בנה את בית המקדש השני, אז הוא עשה להם גזירה גדולה שכולם יסלקו את הנשים הנוכריות. ועם ישראל שמעו. אבל זה היה דבר מפחיד שאתה רואה שהיו צריכים כל כך הרבה בשביל שכולם, שהרבה התחתנו עם גויות וזרקו אותם. אבל זה היה דבר קשה מאוד, זה לא פשוט. כן, אז זה... פה בארץ מה קורה? שהערביות לא רוצה להתחתן עם יהודים. יפה מאוד. זה המזל שלנו. זה החסד שיש לנו. טוב. אז חכמים בזמנם עשו הרבה גזרות, אבל היום נשאר לנו רק הגזרה של בת של גויים. יין נסך זה עניין אחר, יין נסך. יין נסך זה כבר היין עצמו אסור. אבל יש לנו היום את העניין של בישולי גויים ופת של גויים. בבתי מלון, במיוחד הספרדים, זה בעייתי. נכון. אשכנזים העניינים. אנחנו נדבר על זה. בואו עכשיו נסביר את ההלכה, רבותיי. זה, כאן ברוך השם, עשינו הקדמה, שבאמת ראינו את העניין הזה, כמה זה חשוב מאוד, ולא סתם חכמים עשו גזרות. אסרו חכמים לאכול פת של עממים עובדי כוכבים, משום חתנות, שלא יבואו להתחתן איתם. ואדם סתם יקרא את זה, יגיד, מה הבעיה? אוכל איתו חתיכת לחם. כן, לך תראה פוק חזה מה יעמד הבא, לך תראה מה שקורה. טוב, ולא אסרו אלא פת של חמשת מיני דגן, דווקא אם זה ממש דבר שמבחים עליו המוציא. אבל פת של קטנית ושל אורז ודוחן, אינו בכלל פת סתם, וגם אינו עולה על שולחן, לא, אפילו אם יעלה על שולחן מלאכים, לא מפריע. כן? אז אם זה פת של אורז או כל מיני דברים אחרים, לא אסרו. עכשיו, אם אדם עובד ביחד עם גוי, הגוי הזה, אם לא תאכל איתו, יתעצבן. אז כל שאין לחם, עדיף שתמיד עדיף להתרחק, אבל כל שאין לחם, יש מה להקל בדבר. טוב, לא נעכב את הרב. לא שתיתי. מה זה לא שתיתי? מה אני מנסה לך? הרב, תגידו אין שוקולד.